טוב, אז הגעתי לטיסה. מסתבר שיש לנו פה היום עמותה מדהימה שהוא אחראי אליה. זו קבוצה של ילדים חולי סרטן שלוקחים אותם לשבוע חופש והולך להיות לנו שמח. זה מעל 70 נוסעים. הם כבר עושים פה בלגה. רגע, ואתה עוקב אחרי בטיקטוק? לא עוקב, אבל כן, אני רואה אותה. אתה לא עוקב? הוא לא עוקב אחרי, והוא בא אליי ואומר לי, אז מהטיקטוק. יש את יותם, הגיבור שלנו, שהיה בטיפולים באוסטריה, בווינה, לפני כמה שבועות. אני אומר לו, יותם, תגיד לי, תוכל לבוא לטיול של רחשי לב? הוא אומר לי, מה, אז אם נקבל לפי הפרוטוקול שאני אספיק. ואתם לא מאמינים, יותם איתנו כאן. והיה לנו גם דיל, שאם הוא בא, תביאו לו זניות איירפודס הכי טובות שיש. עכשיו עשינו קנייה בדיוטי פרי, והחיוך שלי אותם הזה שווה מיליונים, ויש לנו עכשיו שבוע לקרוא את אוסטריה, ואני בונה עליך. יאללה, שיהיה בהצלחה ושיהיה לנו טיסה טובה. נוסעים יקרים ואורחים, שלום לכולם, כאן שיקי גישרי, גיטן דייס. קודם כל רוצים להגיד תודה רבה לחברת ישראל ולצוות הנפלא. פונים חביבים ילדי רחשי לב, שנלחמים בגבורה ובעוצמה. ומחכה לכם שבוע בלתי נשכח באוסטריה, להחליף את נוף המחלקה האונקולוגית, הרי הטרור עם חוויות שלא תשכחו. אז הרבה שמח, בריאות לכולם וטיסה טובה ונפלאה. בטיסתנו המיוחדת היום אנחנו רוצים לברך את כל הילדים והמבוגרים שטסים למחנה הקיץ החלומי באוסטריה עם עמותת רחשי לב. אנחנו בישראל מכירים מאוד את העמותה ואת שועלה, ואנחנו מאחלים לכל הנוסעים ולכל אנשי עמותת רחשי לב ליהנות לבלות, ושתהיה לכולכם תחושה נעימה ונענה. אז מה הסיפור שלך? אני היום בת 30, בגיל 4 אני הייתי חולה גם, והייתי חולה בתל השומר, ואני זוכרת חוויה ממש חיובית. ההורים שלי זוכרים תקופה מאוד מאוד קשה. וואלה. אבל אני זוכרת את החוויה החיובית, כי היו לי בנות שירות. אוקיי. עכשיו, אני לא זכרתי שבנות שירות זו עמותה, כאילו, אני זכרתי בנות שירות בתור חברות, הן היו חברות שלי בזמן הטיפולים, ואז גדלתי, וחשבתי על זה שיש ילד שכאילו אולי צריך אותי גם. אז הלכתי להתנדב, ובמקרה הגעתי לרחשי לב, העמותה של הבנות שירות שלי, ואני מתנדבת בתל השומר. זה הבנות שירות שהיו לך בזמנו? לא, הן כבר גדולות. אבל לא, הם היו ברחשי לב? הם היו ברחשי לב. וזהו, והיום אני פה. אז טסים לאוסטריה. איזה מרגש. בוא'נה, איזה מהממים הילדים, תקשיבי, הם שמחים והם רוקדים והם מבסוטים. זה מה שהם יזכרו, את מבינה? זו פה המטרה, לייצר להם את הזיכרונות הכי טובים שאפשר מהתקופה הזאת. טוב, אז מסתבר שיותם לא רק קיבל אוזניות, הוא גם מקבל כניסה לקוקפיט. יאללה, בוא. איזה כיף! שלום! נעים מאוד. מה נשמע? אופיר? יותם הולך להיות טייס כנראה, ויום יבוא והוא גם יטיס משלחת של רחשי. וואלה? זה של הבן שלי יום יותם? וואלה? למה סגרתם לי את הרעות? איך אני אראה מה רואים? נבקש. אנחנו מתחמים לשמש. וואי. תראו מה הביאו לי, חברים, אני באתי מאובזרת. אני נצלם אותך. איזה חטיף. הייתי בקוקפיט עם הגה, לא הייתי בג'ויסטיק, משהו שונה שאלה מעולה. חלום שלי להטיס גם מטוסי קרב. לא, אבל באמתי כאילו. אתה רוצה להיות טייס? באמת? יאללה, ביי ביי. תודה רבה. תודה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. בכל הכוח לדחוף. ועד עוד קצת. ועד שתגשים את כל החלומות שלך. ועד עוד קצת. עד שתטיס אותנו, את המשלחת הבאה. אני אטיס אתכם. את תהיי בת 40, אני מנחת. מה זה משנה? תראה איך אני נראית. הכל טוב. הוא אומר שהוא ממש אוהב את עולם התעופה מסתבר, ושהוא רוצה להיות טייס וללמוד את זה, ללמוד טייס. והוא ממש, בוא נאמר שהוא היה בקיא מאוד בחומר. ומדע שהוא הביא משקפה שמחרץ תנבר. איזה כיף. אז איך זה שהוא כך אוהב מטוסים בעצם? יותם הגיע אלינו בתל השומר, במדינה שלנו בתל השומר יש סימולטור טיסה, ילדים נרשמים. יש להם סימולטור טיסה בבית חולים. כן, כן. ילדים נרשמים לסימולטור, מגיעים, ויש את הנציג של חיל האוויר, וואו. כן, שמגיעים ויושבים איתם, ומלמדים אותם לטוס. יש שם את כל הציוד, גם של איירבאס, גם של בואינג, סטיקים,
ממש תחושה של טיסה טובה. אני בהלם, איזה יופי. כן, ויש כבר 2 ילדים שטיסו מטוס קל בהרצליה, בטיסות בהרצליה. טיסו מטוס קל בגלל הידע שנקרא בטיסות דרך ניסיונות הטיסה. איזה מטורף! רגע, ויש ילדים עוד שרוצים להיות טייסים שם בעצם? יש ילדים אפילו קטנים, שממש בהתחלה. יש ילדים שממש תכננים את הטיפול שמגיעים, מתי להם זמן לסימולטור, מתזמנים את זה. איזה מטורף! אימא, אני מתרגשת. וואי, זה מדהים. כל יום כאילו בצורות, שם נכנס, כל יום בדק לראות מעלה כן, אני לא מעלה הרבה בגלל שאני דיירת, אז אני עושה עוד עבודה במקביל. ואני מנסה לעלות כמה שיותר. מסתבר שגם הבחור הצעיר הזה היה בעמותה שהוא היה ילד, ועכשיו במקרה הוא עלה לטיסה כחלק מחופשה משפחתית. איזה עולם קטן. איזה מטורף, הוא במקרה כאילו עלה לטיסה הזאת, ופוגש אותם פה, מה הסיכוי שאני אעלה לטיסה הזאת? איך קוראים לך? הודיה. את מתרגשת? מאוד. את מטופלת? אני לא יכולה לסרטן, יש לי אנמיה הימוליטית. שזה אומר? זה מחלה בכדוריות אדם ומערכת החיסון. אוקיי, ומה... בעיקרון הטיפול שלה זה שמשתיקים את מערכת החיסון, כי אם מערכת החיסון פעילה, היא תוקפת את הגוף עצמו, ובעצם... בגלל זה את צריכה אותי מסכה כל הזמן? כן, כי כל וירוס קטן לי יכול לעשות בלאגן. טוב, את מהממת שלי לי אחת. תודה. יפה ברמות. ביי ביי ביי. תמשיך. תודה רבה גדולה, נתת פה לילדים את הלב ואת הנשמה. תודה. ביי ביי. מקודם דיברתי עם המנכ"ל של החברה פה, אז הוא אמר לי שאחרי החופשה הזו, אחרי השבוע שהם מציעים אותם לחופשה, כל המדדים שלהם עולים, הכל משתנה לטובה. כמה זה גוף ונפש, כמה הכל קשור להכל. פשוט מדהים, אז אני ממש מקווה שיעשה להם טוב החופשה הזאת.